טוב, בסדר גמור. אנחנו לומדים אדמו"ר האמצעי, שערי ההוראה פרק י"ח. רק הנה אנחנו מסדרים פה את הכל. בסדר גמור. לא למדנו כבר י"ח, הרב ירון, אני... שלוש שורות למדנו. אוקיי, אוקיי. כן, אני זוכרת שהתחלנו, אוקיי. היה השיעור שהיה... כן, כן, זהו. שהיה. טוב, אז בשביל מה כל הירידה הנוראית הזאת של נשמה למטה? כותב לנו אדמו"ר האמצעי בצורה הכי מפורשת, וירידה זו צורך עלייה היא. דהיינו שיהיה עילוי גדול לנשמה אלוקית, יותר מעלייה עצמה על ידי מה שתזדכך ותתברר, ותברר ותעלה באור קדושה ויחוד העליון הנפש הטבעית, שמכיר לבורא בהתפעלות המוח ולב גשמי באהבה ויראה שכליים וטבעיים, עד שתבוא למסירות נפש בפועל ממש. וכמו שכתוב, בכל נפשך ונפש הטבעית אפילו נותנת נפשך בפועל ממש. שמזה יהיה יתרון עלייה לנשמה בסירות נפש שלה באחד, וזה פלא גדול. אז מה הוא כותב לנו פה, אדמו"ר האמצעי? הוא כותב לנו פה שהתכלית... התכלית זה למצוא נפש, כמו שרבי עקיבא נהרג בפועל, מת, נהרג בפועל. אצל רבי עקיבא היה שני הדברים, אמרנו שהיה מסירות נפש, כמו שאנחנו אומרים, שמע ישראל השם כן הוא השם אחד, ומכוונים למצוא נפש, זה ייחודי לה, וכשהוא בכל נפשך אפילו נוטל את נפשך, זה ייחודת אתה, אבל זה כשאנחנו רק אומרים, אבל בפועל, וכשנהרגים על קידוש השם, מי שנהרג על קידוש השם, וזה אולי הסוד של כמה, אני חושב שכמעט כל יהודי נהרג על קידוש השם, בגלגולים הכוונה. הרי בשואה זה היה 6 מיליון ויותר, יש גילו, קראתי לפני 20 שנה אולי, לא יודע, שגילו מסמכים של הנאצים שזה 7.2 מיליון, לא 6, 7.2 מיליון. וואו. אבל איך שלא יהיה, הכאב הוא אותו כאב, אנחנו לא יכולים להכיל אפילו כאב של אחד, של יהודי אחד, שמה שעברו שם היהודים. אז, ובאינקוויזיציה, וגזרות תחתת, ובפרוד, באיראק, ובמרוקו, ובאינקוויזיציה, ובמסעות הצלב, חורבן הבית הראשון וחורבן הבית השני, אז יוצא, נראה שכמעט כל היהודים בגלגולים, או אחד מהשורש שלהם, עבר מסירות נפש בפועל ממש, אבל זה התכלית. זה התכלית שעכשיו. אז מה קורה כשזה קורה? מה שקורה זה שהנשמה האלוקית תגיע למקום יותר עליון מאיפה שהיא מתחילה ממנו. שהנשמה האלוקית עולה למקום שלא היה לה שום אפשרות להגיע בלי זה. אז הוא אומר לנו פה שזה פלא גדול. כי מה הפלא הגדול? הפלא הגדול הוא שעל ידי בירור הרע, על ידי בירור הנפש הטבעית, הבהמית, אז הנשמה מגיעה למעלה, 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 למעלה מאיפה שהתחילה. הנשמה אלוקית מתחילה, מגיעה למעלה, למעלה מאיפה שהתחילה. זה אומר לנו אדמו"ר האמצעי, לכאורה שערי מבואר למעלה, לכאורה שערי מבואר למעלה בביטול והתקללות דמלאכים ובקום חוצבם במלכות דביה. אז המלאכים, כשיש להם ביטול, לא על ידי זה שהם מוסרים נפש, על ידי זה שהם אומרים קדוש, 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 או ברוך שם כבוד מלכותו, ברוך כבוד השם ממקומו, אז יש להם ביטול בזה. אבל, ואז הם עולים גם כן, אז יש עלייה גם למלאכים. איפה המלאכים עולים? מלאכים עולים, כל מלאך איפה שהוא נמצא, אם זה המלאכים של העשייה, עולים למלכות דה עשייה, ואם זה ביצירה, אז הם עולים למלכות דה יצירה, ואם זה בבריאה, אז הם עולים למלכות דה בריאה, על הנשמה עולה עד העצמות בסוף, שזה
אין בכלל השוואה. אין בכלל השוואה. בכלל היא מתחילה באצילות הנשמה. המלאכים הם רק בבריאה יצירה עשייה, אז תראו מה זה העבודה של היהודי למטה. וכל פעם שאתה מתגבר על היצר הרע פה למטה, אפילו בדבר הכי קטן, כל דבר שאתה מתגבר פה למטה, אז יש עילוי לנשמה, משהו אדיר. אז המלאכים, שהם עולים ל... בריאה יצירה עשייה, מקור חוץ בם במלכות, בריאה יצירה עשייה, זה נקרא ביטול היש, לעין האלוקי המהווה אותו. אז הם עולים, יש להם עלייה, גם למלאכים יש עלייה, אבל זה לא ביחס, זה אין מה להשוות בכלל, למה שהנשמה מקבלת עלייה. על פי ערך כוח השגה אלוקית בכל אחד, ביחודת התא, אז אני מזכיר לכם מה זה ייחודת התא, כי זה מושג שאתם תתקלו בו עוד אלפי פעמים בחסידות. אז ייחודה היא לעם הזה, שיהיה לרפואת חיים בן בלע בתוך שאר חולי עמו ישראל. אמן. ושל התינוק הזה, התינוק או התינוקת? כן. אורי, התינוקת, אורי, בת. אורי זה יכול להיות גם בן וגם לא, בן. לא, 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 זאת ילדה. כי אני אמרתי אורית, והאימא אמרה לי אורי. אורי, בת, לירון, שושנה. אורי, בת, לירון, שושנה, רפואה שלמה. ולבת שלי, מרים, בת, אילנה. אמן. רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת אמן. הנפש, ריבונו של עולם. אמן, אז גם אני אגיד על אורי, בן יעקב, רויטל ויעקב. אמן. ולבן שלי ברק שם טוב בן רונית. אמן. אילנה, תגידי לבת שלך שתיכנסו לשיעור הזה. אתה רוצה שהיא תזרוק לי מהשכונה שלה עד אליי איזה יציץ? בסדר, מה קרה? קצת הציצים. איזה יציץ על הראש, לא. כמה עפיפים זה לא קורה כלום. תגידי לה, תנסי. אילנה, את צריכה עציצים? את הבאתי, אני כבר עברתי אותם. אחר כך נדבר לי, יושקה. אז ייחודה אילה זה איך שהקדוש ברוך הוא מסתכל על המציאות. איך הקדוש ברוך הוא מסתכל על המציאות? אהבה. בטח, אבל שהוא יש וכל היש. אנחנו עין. עין. איך אנחנו, שאנחנו ייחודת אתה הדעה. דעת תחתון, הוא דעת עליון. דעת תחתון, איך מסתכל על המציאות? יש. יש מאין. שאנחנו יש, באנו מאין. אז פה מדובר על ייחודת התא, זאת אומרת שגם המלאכים, יש להם ייחודת התא, ואמרנו שייחודה היא לה זה, שמע ישראל השם כן הוא השם אחד, וחוץ מאחד אין כלום, וברוך שם כבוד מלכותו לעולם, וזה ייחודת התא. אז גם המלאכים זה ייחודת התא, זה ברור, כי גם להם אין... השגה. כן, נכון. לא, יש להם תפקיד, יש להם מלאכה. אבל כמה שיש להם שזה הרבה מאוד, אבל ביחס לעצמות, כמה כן לא חשיב ממש. נכון. בעיקרון אנחנו באנו לעולם הזה כדי לקבל שכר בסוף. נכון. ועל ידי מה? על ידי העלייה של הנשמה. והמלחמה. על ידי מסילות נפש, נכון. עם היצר הרע. זהו, אמרתם נכון. מלחמה ביצר הרע, והמילה העיקרית ששייכת אלינו? מסילות נפש. זה להגיע לזה, אבל כל הזמן, מה צריך? ביטול. נכון, אבל מתחיל באלף. התקפיה. בדיוק, זהו זה. זה העבודה שלנו, התקפיה. התקפיה, מה שקורה בעולם, אוי, מה קרה? התקפיה. מה קרה? שם הסלחה טובה, אפילו שלמטה זה נראה לא טוב. אני אספר לכם סיפור של השגחה פרטית פילי פלאים. הכיסא שלי, שאני עליו יושב הרגע שאני מלמד אתכם, הוא לפני כמה ימים החליט שאני כבד עליו, ונשבר גלגל. ואמרתי עד שאני אלך להביא גלגל, כי חשבתי בעיר אחרת, חנות שיש שם גלגלים אחרי זה. היום אמרתי, מה, בטח בטמבור שלנו גם כן יש. טוב, לקחתי פלייר, הוצאתי את הגלגל, החלפתי אותו.
טוב, אני בא לשבת פה להתחיל את השיעור, אני מתיישב על הכיסא, עוד גלגל החליט שההוא... היית קוני ארבע. הדוגמה שההוא נתן לו מצא חן בעיניו, טרח אף מהכיסא. וואו. מה הקדוש ברוך הוא עשה? נפלת. לא, לא נפלתי. מה זה טרח מהכיסא? תביא לך כיסא חדש. לא, לא. מישהו זרק כיסא בחוץ, ומתוך שש גלגלים, ארבע שבורים, שתיים טובים. אז זה מה שהיה חסר לך. כן, הלכתי לקחתי מברג, צ'יק, הוצאתי, והפלא הפלאים הוא שרוב הכיסאות זה 10 מילימטר העמוד שלהם. העמוד שנכנס לתוך הכיסא זה 10. והכיסא שלי זה 11. בדיוק. זאת אומרת שהרגיל לא מתאים. וזה שהיה בחוץ, כמה הוא היה? 11. אז אני חשבתי שאני צריכה מדף למרפסת, הלכתי לשפוך את הזבל, ובדיוק חיכה לי מדף שם, מישהו זרק. וואו, אני צריכה פסנתר. אני לראות אם אני אמצא. אז אילנה, אז תרדי לזבל, אולי תמצאי פסנתר. זהו, אולי אני אמצא, כן. את יכולה לפרסם, אני תרמתי את האקורדיון של אבא שלי לא מזמן, ואנשים תורמים כשמבקשים, אז... את יכולה לעשות יד שנייה או אגורה, ואת יכולה למצוא שם, יכול להיות שתמצאי פסנתר. באגורה. אני מסרתי את האורגן לשתי בנות שבאו מרוסיה, והם ניגנו בפסנתר. תכנסי לאגורה. אגורה? ותכתבי פסנתר, ויכול להיות שתמצאי בעזרת השם נדבך. כן, וואו. דרך אגב, כולם... בא לי זורק אותי מהבית. הכנף אחד של הפסנתר כבר יש. מה יש? כנף אחד של הפסנתר. לא, לא, לא עם כנף. האלה המרובעים. זה היה מספיק. איפה יש כנף אחד? בפסנתר. לא מבינה. לא הרמת את ה... אמרת שהוא זורק אותך מהבית, אז אמרתי שכנף אחד יש כבר בפסנתר. אילנה, בעזרת השם, למה שיזרוק אותך מהבית? תזרקי ספה אחת וזהו. מקום יש לי, ליה. ראית שיש לי מקום. מה, אין לי מקום בחדר? אז ככה, דרך אגב, כל אלה שצריכות כל ריהוט שהוא, יש באגורה וזה בחינם. באגורה זה בחינם. מי שצריכה ריהוט לאיזה משפחה, למישהו, למשהו, והמון משפחות נזקקות, השגנו להם שם דברים, שולחנות מצויניות, כיסאות. אפשר מתרום גם? בטח. יופי. איך קוראים לארגון? לא לארגון. אגורה. באינטרנט. באינטרנט, אגורה. אני שם, שמתי שם פעם מכונת תפירה. מה שהם רוצים למסור. כן, שמתי שם פעם מכונת תפירה, חדשה, זינגר, עם 20 אופציות וכל מיני עניינים, כי ראיתי שאני כבר לא תופרת יותר. מה זה שיגעו אותנו, והיינו בטיול בצפון, שיגעו אותנו משפחה מירושלים, הם חיכו לנו ליד הדלת. הנה גילה כתבה, אתה רוח אגורה. אז הם פשוט, היא אמרה, הצלת אותי, עכשיו יש לי ממה להתפרנס. אני אתפרנס מתפירה. איזה יופי. האקורדיון שלי נתרם למחלקה לחולי נפש. יפה. וזה לצמח אותם. יפה. אבל יש מי שינגן את זה. כן, הם יודעות ומלמדים אותם. כנראה שכן. אז העבודה של המלאכים זה ייחודת התא, גם שלנו, אבל אחרי זה זה מגיע, הנשמה מגיעה הרבה הרבה למעלה מזה. וכך הוא עד נפש טבעית בערך הגסות שבה. למה הוא כותב פה את המילה גסות? כי זה לא מה שאנחנו חושבים בגסות. לא, הנפש הטבעית רוצה את כל הגסות של העולם, כי פשוט אומר. אלא הנפש הבאמית, לא? כן, נפש טבעית. נפש טבעית. נפש טבעית זה מילה. ספונטאי הנאות. נכון, נכון. נפש הטבעית זה מילה נרדפת לנפש בהמית. כן. בערך הגסות שבה, שגם היא תתפעל באהבה אווירה. אז למה ירדה הנשמה לעולם? הנה כתוב פה. שכדי לגרום
לנפש הבהמית להתפעל באהבה ויראה. זאת אומרת, הנפש האלוקית. זה התפקיד של הנפש האלוקית, שתגרום לנפש הבהמית להתפעל באהבה ויראה. יפה. איך עושים את זה? על ידי התורה והמצוות. יפה, ועוד, נכון מאוד, ועוד משהו כתוב פה. ביטול. נכון. תבונות. על ידי התבוננות. התבוננות. אז במה? אז של הנפש, הנפש הבהמית צריכה ל... את אמרת ביטול, נכון, אמרת דבר נכון, אירונית. על ידי התבוננות שלה, במה? בייחודת התאה, בביטול היש לעין. זאת אומרת, אני יש, אני כולי שק של תאוות, אני כולי גשמיות, אני כולי נפש בהמית. במה? אם אתה צועק על עצמך בראי, במה? אל תיעלב אבל מזה שבא. זה הנפש הבהמית, בהמה, מה זה פה? נפש בהמית זה בהמה, מה זה? אבל יש כאלה שנשארו כל הזמן כמו בהמה, צועקים ומתנהגים לא בסדר. נספר לכם סיפור, מה שאמרתם עכשיו, מה שמרסל אמרה עכשיו. רבי אברהם מבן עזרא, הוא היה בדור של הרמב״ם הקדוש, שניהם קדושים. הוא היה אני מרוד, הוא הגיע במזל של אני מרוד. מי זה? רבי אברהם, רבי אברהם מי? רבי אברהם אבן עזרא. אוקיי, אבן עזרא, כן, כן. הוא הגיע במזל של אני מרוד, הוא היה כל חייו אני מרוד. השם ישמור. עד כדי כך שהוא היה אני מרוד, שהתלמידים שלו, והיה לו המון תלמידים, הוא היה גם מגדולי הדור. תלמידים שלו שמו לו מטבע זהב, איכשהו יורד מהמדרגות בבית, הוא יורד את המדרגה האחרונה, יש מטבע זהב. אז הוא יורד מהבית שלו, עובר על המטבע, ממשיך הלאה, מגיע לבית המדרש, ולא הרים את המטבע. אז שאלו אותו, רבנו, הלכת בדרך שתמיד אתה הולך? כן, לבית, כן. תגיד, לא ראית משהו בדרך? הוא אומר, לא. אני אגיד לכם, לא יכלתי גם לראות. הוא אומר, למה? כי אני רציתי להתבונן בזה שאנחנו מברכים בבוקר פוקח עברים, רציתי לראות מה זה מישהו שהוא לא רואה. אז מהרגע שיצאתי מהבית, עצמתי את העיניים כמו עיוור, והגעתי עד לפה לבית המדרש. אז הוא לא ראה את המטבע שהם שמו לו. זאת אומרת שאם המזל שלו הוא לא בשביל השירות, הוא לא בשביל למצוא, הוא לא ימצא. עומד לו מול ה... נכון, אפילו על ידו, לא יראה. הוא עצם את העיניים והוא לא ראה את זה. עכשיו, הוא הגיע לרמב״ם הקדוש. הרמב״ם הקדוש איכשהו הגיע אליו, הוא זיהה אותו, אבל הוא ציווה למשרתים שלו, תיקחו אותו, את הרבי אברהם אבן עזרא, אחד מגדולי הדור, היה ענק שבענקים, ושימו אותו בתוך הדיר של העיזים, זה מה שאמרת נפש בהמית, כן? אבל לא, לא היה נפש, הוא היה צדיק. שימו אותו בדיר של העיזים. הרמב״ם אמר את זה? הרמב״ם אמר, הוא זיהה אותו, אבל הוא עשה כן, כן. הוא לא מזהה אותו. הוא עשה כאילו. כאילו. ואמר למשרתים שלו, שימו אותו בדיר של העיזים ותזכרו. אתם יודעים מה העיזים מוציאות גולות כאלה, שהילדים שחקים גולות כאלה. גובוים. כן, ויושבים שם, ויום שלם הוא יושב שם, בתוך הגולות. ואז הוא בכה, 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 רבי אברהם אבן עזרא, והוא לא מבין מה הרמב״ם. מה אפילו... סליחה שאני נכנסת במהירה, אבל ביקשו ממני, העירו לי, אני חז ושלום לא פוגעת באף אחד, זה לא אישי, פשוט לקבות את המצלמות. סליחה שאם הערתי למישהי, אני לא בדקתי אם מישהי בדקה, לא פתחה, אני מהירה באופן כללי, זו הייתה הבקשה מלכתחילה שהתחלנו את השיעור לבנות, במידה ויש למישהי מצלמה פתוחה, מכילה מכן, בלי שום כוונה רעה,
פשוט ביקשו מהתחלת השיעורים שהרב והתחיל, אז ביקשו שלא תהיינה מצלמות, ואנחנו מכבדים, וסליחה אם אני פוגעת ממישהי, אז בבקשה לכבות את המצלמות, אם למי שיש פתוח בכלל. תודה וסליחה מראש. שלום אילנה, ערב טוב. ערב טוב לך. מה שלומך? התגעגעתי אליכן. ערב טוב בנות. הרב, אתה רוצה שיחבו מצלמות? תראי, אני עצמי לא... הרב ביקש. אני לא מדבר... שאלו את הרב, בנות. אני לא מדבר אישית על אף אחד. עדיף לסגור מצלמות. אני עצמי לא רואה שהמצלמות שלכם פתוחות, מהסיבה הפשוטה שאני שם את זה על מצב, שאני רואה אך ורק את עצמי. או, יופי. אבל ככה שאני בכלל לא רואה, אבל מבחינת ההלכה עדיף שכך יהיה. אוקיי. אבל אני לא מבקש כלום, תעשו, אני במילא לא רואה כלום. לא, זה הבנות בינינו החלטנו ממזמן את זה, לא קשור. זה מהתחלת השיעורים החלטנו את זה מזמן. בואו נחזור לאיבן עזרא. זהו, רוצים לשמוע את הסיפור של... אנחנו משאירים אותו הרבה זמן בדיר, זה לא יפה. עכשיו הוא נשאר עוד קצת זמן בדיר. זהו, חבל, צריך להוציא אותו. צריך לשטוף את הידיים. למה? אז מה היה? והוא לא מבין מה. לא הרמב״ם שהוא גדול הדור עושה כזה פעולה, לוקח אפילו סתם בן אדם, לא תאי בן עזרא, שמים אותו בדיר עם כל הגולות האלה, מה זה? והתחיל לבכות, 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 מה זה בכה? והרמב״ם שהוא כזה גדול וכזה היה מדקדק לא לפגוע בשום יהודי, איך הוא? גם זרק לו שמה בצל וקליפות וכדי שכמה שיותר יבכה. נכון, נכון. ואז הוא בכה ובכה ובכה, למחרת הרמב״ם לקח את המשרתים שלו, הוציאו אותו. עד למחרת השאיר אותו שמה? כן, עם כל הגולות. אבוי, אבוי. למחרת הוא הביא אותו וקיבל אותו בכבוד גדול ונתן לו להתרחץ ובגדים מפוארים שלא היה לו אף פעם בגדים כאלה והושיב אותו לאכול וישב איתו לאכול והכל. אז הוא אמר לו, אתה יודע, אני רבי אברהם אבן עזרא. הוא אומר לו, כן, אני יודע. הוא אומר לו, אם אתה יודע, מה זרקת אותי לתוך הדיר של העזים? הוא אומר לו, תראה, אני, חוץ מזה שאני הרמב״ם, אני רופא. ואני ראיתי שיש לך דלקת בעיניים שרק הולכת ומחמירה. הדבר היחידי שיכול היה לרפא אותך זה הדמעות שלך. אז חשבתי איך אני אעשה שתבכה, אם אני יושב אותך פה בשולחן, בראש השולחן, לא אבכה. אז לכן חשבתי מה לעשות כדי שאתה תבכה והדלקת תעבור, וככה היה. מרוב שהוא בכה שם בין העיזים, מרוב שהוא בכה, הבריאו לו העיניים. הוא שטף את הדלקת. כן. וואו. זה רוח הקודש. אולי אני, יש לי משקפיים, גם אני אשב באיזה מקום, והעיזים ירפו לי את העיניים. אני לא אצטרך משקפיים. וואי. בשביל זה יש לייזר. לא, אני מפחדת מהדברים האלה. לא מתעסקת. לא לעשות לייזר. אומרים שהשכינה שראה הרמב״ם בזמן שהוא היה מרפא, לא ראו, לא יודעת איך קראתי את זה, ש... הוא היה רואה את השכינה כשהיה מרפא. אז בוא זה תראו. היה מפחיד. הרם היה צדיק בדורות היה צדיק בדורות האחרונים, שהוא באמת היה צדיק גדול, והוא ביקש... 800-900 שנה. לא, אני מדבר על סיפור אחר. והוא ביקש, הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו את היראה של אברהם אבינו. ואז הוא התחיל לראות כולו, ואז הסטנדר התחיל לרעוד, ואז הקירות התחילו לרעוד, והאדמה התחילה לרעוד. אז הוא אמר, די, די, די. אז אמרו לו,
אתה לא הגעת ליראה של אברהם אבינו, אתה הגעת ליראה של הרמב״ם הקדוש, אבל לא בשעה שהוא לומד תורה, בשעה שהוא עוסק ברפואה. כן, זה הסיפור. אני מקלטה לתוכה. אז צריך לדעת שהצדיקים האלה זה לא אנשים כמונו, אפילו שהוא נראה כמונו, אבל זה לא, הצדיקים האלה זה... היה סיפור מהרבי שאחד מחסידות אחרת, שהגיע לרבי, הוא אמר שאם יחזור לו המאור עיניים, הוא מצטרף לחבד, אני לא זוכרת מי זה. וחזר לו המאור עיניים. יפה. רק שתדעו, רק שתבינו מי זה הרמב״ם, ולא שאנחנו, יש לנו איזה... אפילו קמצוץ השגה ברמב״ם, קמצוץ אין לנו. אבא של אשתי, זיכרונו לברכה, הוא היה פרופסור בעל שם עולמי לדם, להמטולוגיה. המטולוג, כן. בעל שם עולמי. רצו להכניס אותו לספר אלף האישים הכי מפורסמים במאה ה-20. בכל המאה ה-20, 100 שנה, 1,000 אישים רצו להכניס אותו שם, אבל הוא לא הסכים, אבל הוא היה צריך להיות בספר הזה. אז פעם דיבר, והוא לא היה שומר תורה או מצוות כידוע, אז פעם דיברתי איתו על הרמב״ם, אז הוא אמר לי, הפרופסור בעל שם עולמי, השם שלו היה מפורסם מאוד בעולם, פרופסור בעל שם עולמי עצום, הוא אמר לי במילים האלה, אין אף אחד ברופאים שמתקרב להיות רופא כמו הרמב״ם. והוא לא דיבר מבחינה דתית. לא, מבחינת המקצוע. הרמב״ם היה לפני 800 שנה, ורופא פרופסור בדור שלנו אומר לי אישית, שאף אחד לא מתקרב אפילו לרמב״ם. תבינו. אומרים פרופסור זה, פרופסור זה, הלוואי והיה לנו את הרמב״ם, אז היינו פותרים הרבה בעיות. היי, מדהים, מדהים ממש. אני למדתי את הרפואה את הרמב״ם. הרמב״ם מתייחס לבן אדם כמכלול, והיום הרפואה מתחלקת להימטולוג, קרדיולוג. כן. אז... שימו לב, פה אתם לומדים חסידות בפועל, חסידות מעשית, כמו שיש קבלה מעשית, להבדיל זה חסידות מעשית. כאן האדמו"ר האמצעי מלמד אותנו מה לעשות. מה לעשות. מי ששאלה איך היום מטפלים בהם ברפואה ולא היה טכנולוגיות כמו היום, ברוריה, ערב טוב ברוריה. אז הנקודה היא כזאת, דבר ראשון, נלך אחורה מהרמב״ם. בזמן חזקיהו המלך היה ספר הרפואות. ספר רפואות, כן. הוא נגנז. כן. הוא נגנז. ואם מישהו היה חולה, לא משנה מה, באיזה מחלה, היו הולכים, מסתכלים לפי א' ב', יש לך זה וזה, תעשה כך וכך, הכל היה כתוב שם, היה מבריא. וחזקיהו המלך, שהיה משיח של הדור שלו, הוא גנז את הספר, הכביא אותו, ועודו לו חכמים. למה? כי, למה עודו לו? כי אם הכל כתוב, אז לא צריך להתפלל. אם מישהו, יש לו זה, פותחים את הספר, זה, אז כאילו לא צריך את הקדוש ברוך הוא, חס ושלום. אבל אנחנו צריכים את הספר הזה עכשיו עם הקורונה. אז... העניין הוא להתחזק בתורה ומצוות, כי זה הרפואה. נכון, אמת. המודה, יש הרבה חבניקים, ירחם השם, ענקים שמענקים, שהלכו מהקורונה. השם חייב למצוא לזה תרופה, אני לא יודעת אם החיסונים האלה עוזרים, אבל השם יעזור לעם ישראל, זה מאוד לא חשוב. אמן. הדוקטור זלנקו מחבד נתן את התרופה, מה צריך לעשות כדי למנוע את המחלה? כן, אבל מצפצפים האלה, תסלחו לי. עכשיו. המלאכים לא קורונה. עכשיו, יש צמחים. נכון, שיבה למשל. ויש שורשים, וכל מיני דברים שהם מרפים, רק שאנחנו לא יודעים מה שייך למה, והרמב״ם כן ידע.
אז שהגיע אליו מישהו, הוא הלך, עשה לו אסף כזה, אסף כזה, קצת עלים כאלה, קצת עלים כאלה, עשה מהם, הוא היה רוקח גם, הוא היה מכין את התרופה. היה נותן את זה לבן אדם שהיה בא אליו, והיה מבריא. וגם צדיקים גדולים בימינו, יש בספר שלי מהסיפורים האלה. דרך אגב, אתם יודעות שפלא פלאים, אבל כבר רובכם יש לכם את הספר. רובכם יש לכם את הספר. מי נשאר הספר? בסדר, אתם תקבלו. מה אתה הבאת לי? הרב לי שמרת שלוש, נכון? קבלי, אל תדאגי, בעזרת השם יתברך, בלי נדר. יש לי ספר של רפואת הרמב״ם, יש חלק מהדברים שידועים. נכון, גם לי יש. גם מה שיש זה... משהו קטן. בסדר, נו. מעט מאוד, אבל... זה טיפה מים, ממה ש... אבל הידע שלו בא מהלימוד תורה, זאת אומרת שהוא מצא את הדברים שם. מיכאלה, את מאוד עייפה. אני קראתי פעם, איך אפשר לזהות... אתה יודע למה פייקתי? כי ברגע שאמרתם הרמב״ם, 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 אמרתי, רגע, אני מתפללת לקדוש ברוך הוא, אני מתפללת לרבי שמעון, אני מתפללת לרבי מלובביץ', כי הבן שלי... נפצע באצבע, אז פתאום אמרתי, רגע, אתם מדברים על הרמב״ם, אז ביקשתי מהרמב״ם שיעזור לבני, ואז פייקתי בתור קבלה, כך אני מקבלת שזה קורה. ברוך השם. ברוך השם, אז תודה לכם. אז שימו לב, אז פה אנחנו לומדים חסידות מעשית. מה זה חסידות? הרב, שנייה, איך עשית את זה? כיוונת את זה? אני מבקשת, אני פשוט מבקשת. דרך הצדיק. ואני אומרת תודה, מיד תודה. אני מבקשת שתרפא את תודה. ואני מפייקת, זה אישור שאני מקבלת את זה. אני לא יודעת איפה קראתי, אבל... סליחה, הרב, מחילה. הידע, למשל, על דופק, לפי הדופק אפשר לדעת כל מיני דברים לפי קבלה. בכתבי אריז"ל כתוב שאם הדופק הוא כמו קמץ, או כמו פתח, נכון, נכון. נכון. לפי הניקוד. כן. כיפסה. אני יכול לספר לכם מהחדר ניתוח שלנו. כיפסה. הרי אנשים... זה הבנתי על הדופק, מה? תסבירו שוב. כתוב בקבלה שאם הדופק הוא כמו קמץ, אז זה כך וכך, בכתבי אריז"ל, ואם הוא כמו פתח, זה כך וכך, ואם זה כמו סגול, זה כך וכך. בסדר, אלה עניינים קבליים. אבל אני אספר לכם משהו אמיתי, אמיתי, אמיתי. הרי בחדר ניתוח אף אחד לא אוהב להיות, למה יש כאלה מנורות ענקיות, ומיטה עולה, יורדת. ומוניטור דיפ, דיפ, דיפ. דרך אגב, אתם יודעים, כל פעם אני אומר לנימולים, אתה שומע את הביפ במוניטור? אז הוא אומר לי, כן, אני אומר לו, אתה יודע מה? זה סימן שאתה חי. אמרת לו, סימן שאתה חי. אה, כן? עכשיו, אז מה עשיתי? לקחתי תמונה של הרבה, ושמתי אותה בתקרה, תקרה אקוסטית. אז זה מנורה, זה תמונה שקופה שמאחוריה יש פנס, אז המנורה, אז הרבה מאיר, הפרצוף של הרבה מאיר, ואני אומר לכם, לא פעם ולא פעמיים, אני אומר לנימולים, תסתכלו, כשאני רואה אותם בלחץ, אני רואה את הלחץ דם שלהם עולה במונוטור, הדופק, טה-טה-טה-טה, אני אומר להם, תסתכלו על הרבה, מסתכלים על הרבה, הלחץ דם יורד, בלי שום גוזמה. וואו, וואו, איזה יפה. זה גם השחת הדעת. זה הרבה. כל זה הקדוש ברוך הוא, רק זה דרך הרבה. דרך הרבה, נכון. אז ככה, אז שימו לב מה כתוב רגע. פה. במה אנחנו צריכים להתבונן? התבוננות שלה ביחודת התא בביטול היש לעין. אז אנחנו צריכים להתבונן, ובינה יתירה באישה, זאת אומרת שהאישה יכולה להתבונן יותר טוב מהגבר אפילו, התבוננות, ביחודת התאה, זאת אומרת שיש מאין, אבל היש הזה הוא כאילו, לכן היות והיש הזה, זה שאנחנו נמצאים, זה לא בדיוק האמת לאמיתה, זה אמת, אבל זה לא אמת לאמיתה, האמת האמיתית זה שרק הקדוש ברוך הוא יש, אז אנחנו צריכים לעשות ביטול, ואנחנו צריכים להתבונן בביטול היש לעין. איך עושים את זה? מה, אני גוף, הנה, אני רואה אותי, אני רואה את השולחן, אני רואה את המסך, אני רואה את המסך.
אז הנקודה היא שאנחנו צריכים לזכור שמה מחיה אותי בכל רגע יש מאין, יש מאין, יש מאין. מה מחיה אותי? הקדוש ברוך הוא. יפה. עצמות ומהות מחיה אותי בכל רגע יש מאין. בזה אתה צריך להתבונן, ואז זה ביטול היש לעין. כי מה העיקר? הגוף שהוא כלום לעומת החיות שמחיה אותו, שזה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אנחנו כלום לעומת הקדוש ברוך הוא, בזה צריכים להתבונן, ביחודת התאה, מה זה ייחודה? מה זה המילה ייחוד? ייחוד יפה, שניים מתייחדים, נהיים אחד. אז היחודת התאה, הפירוש של זה, זה להתבונן בביטול היש לעין, איך אנחנו באמת בטלים לעין. זה מה שאנחנו צריכים להתבטל. הבנו? כן. אם יש שאלות, תשאלו, כי זה עיקר העיקרים. זה כל כך נכון. כשאתה חוזר בתשובה, או בכלל, אתה נולד לתורה, אז פתאום אתה לא... אני שלחתי לכם... העולם הגיש לכם... שלחתי לכם משהו חשוב לגבי הלכות שהרב דרוקמן שלח פה, אמר הדעתרה שלנו. שלחתי לכם הלכות שנוגעות לשבת של פסח, איך מתנהלים ביום שישי וביום שבת, עם החמץ וכל הזה, ממש בצורה ברורה, מובנת, וכדאי לכם, יש שם 4 דפים נפלאים. תשלחי. כדאי לנו, זה בדיוק מה שחסר. תשלחי גם לי, אילנה, בבקשה. אוקיי, כבר אני עושה את זה ברגע זה. בעזרת השם. שאתה מעמיד את בורא עולם מול פניך, כאילו שאתה, אז זה ה... זה מה שגורם לך לא להתייחס לעולם הגשמי? זה דבר אחד, אבל דבר נוסף, את קיימת עכשיו. כן. ולפני... וליד, בתוך הארונות. טוב. אז בדקה לפני... לא, עם כוס קפה. הכוס קפה קיים עכשיו? כן. אז לא, הקפה... לא. ולפני לא. דקה היה כוס קפה? כן. אז תשימי לב, הקוס קפה הזה הוא עכשיו נברא יש מאין. ועוד פעם נברא יש מאין, ועוד פעם נברא יש מאין, ועוד פעם נברא יש מאין. רק בגלל שזה כל כך צפוף, זה זמן אלוקי, אז אנחנו רק רואים את היש, ואנחנו לא רואים את העין שממנו, הוא נברא בכל רגע מחדש. למה הדבר דומה? למה הדבר דומה? מעברר, יש לו שלוש כנפיים, כן? מעברר, יש לו שלושה כנפיים. כן, שלושה. במעברר שלי זה שלוש, אצלך זה שלוש. לא, כנפיים צודק זה שלוש, כנפיים זה נקבה. לא, כנף אחת, נכון, כנף אחת, נכון, נכון. לא, תסתכלי, כנפיים זה שתיים, אין כנף אחד בבעל אחת. נכון, סליחה, סליחה. כל מה שכפול בגוף ה... בן אדם, נו, מורה כיתה א', נו. אז אני יודעת. סליחה, סליחה. אילנה, עכשיו כבר יש שתי כנפיים, לא אחת. נכון, אתה צודק. עכשיו יש כבר שתיים. יפה. שלחתי אליך, הרב. זה אצלך. תודה. אז אולי נקבע זמן וניתן שיעור בהלכות. כן. אז יש למעברר שלוש כנפיים, אבל כשאת מפעילה אותו, כמה כנפיים את רואה? לא רואים אחד. זה הכל נהיה אחד. אז מה האמת? יש אחד או יש שלוש? אחד אלוקינו. בסדר, אבל במעברר. יש שלוש. עכשיו, אם נמציא מכונה, ואפשר לעשות את זה, שאתה יודע בדיוק את המהירות של המעברר, ויהיה לה כמו מסמר כזה, שייתן דפיקות בין הכנפיים באוויר, בדיוק לפי הסיבובים. הוא ייתן רק באוויר. אפשר לעשות את זה, נכון? זה כמו סרט. זה כפית באופניים. סרט מורכב מתמונות. וכשמריצים אותו, רואים כאילו תנועה, אבל זה לא באמת ככה. יפה.
אז הנקודה היא כזאת, אז כמו שאנחנו רואים רק כנף אחת, וכמו באלקטרון, כמו בתוך הגרעין, יש פרוטון ויש אלקטרון, האלקטרון רץ במהירות האור סביב, סביב הפרוטון, אז אתה לא יכול להגיד הנה הוא פה, הנה הוא פה, הנה הוא פה, אבל אם נגיד בתיאוריה אתה כן יכול להגיד הנה הוא פה, כאילו אתה מודד את מהירות האור, אז אתה יודע שעכשיו הוא פה, עכשיו הוא פה, אבל ככה אתה רואה את הכל חתיכה אחת. אז החומר הזה שאנחנו רואים, הנה החומר הזה, הוא מורכב יותר מחומר או יותר מחורים? חורים. חורים. 99% ריקנות. יפה. ולמה אנחנו לא רואים את החורים? כי הוא מהיר. כי האלקטרון רץ סביב הפרוטון. מדענים אומרים שאם תיקח את כל כדור הארץ, ואין, אי אפשר לעשות דבר כזה, אבל נגיד שתצליח, ותקח את כל האלקטרונים ותצמיד אותם לפרוטונים שלהם, באיזה גודל יהיה כל כדור הארץ? כף היד? של כדורסל. כדורסל. כל כדור, הוא יהיה אותו משקל, אבל הוא יהיה בגודל של כדורסל, אם אין את החורים. אז זה הרבה יותר מ... זה הרבה יותר מ... זה החורים הם לאין ארוך, אז למה אנחנו רואים את החומר, ואני לא מצליח להכניס, כי האלקטרונים רצים, אז זה בחומר, אז בחיות אלוקית, שזה הקדוש ברוך הוא עכשיו, כל אחד יסתכל על עצמו, עכשיו הקדוש ברוך הוא מחיה אותך ומהווה אותך, יש מעין, עכשיו, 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 במהירות אלוקית, לא במהירות האור, הרבה אין סוף יותר, יש מעין, יש מעין, יש מעין, מה אנחנו רואים, כמו במעברר, מה אנחנו רואים? ענף אחד, או כלום. אחד, הנה, סתכלו על האצבע שלי, איפה היא? רגע, רק שנייה, עוד פעם? איפה האצבע שלי? זה תלוי גם במהירות, לפעמים רואים שכאילו זה בכלל לא מסתובב, רק אחד רואים. נכון. אז הנקודה היא, שאנחנו צריכים להתבונן, שאנחנו עכשיו הקדוש ברוך הוא ברא אותי, יש מיין ויש מיין ויש מיין. מישהו אומר, אוי, אין לי כוח להתפלל ערבית היום, כבר התפללתי 10,000 ערבית בחיים שלי. לא, זה הפעם הראשונה שאתה מתפלל ערבית, כי מי שהיית אתמול בערב זה מישהו אחר, כי זה יש מיין, יש מיין, יש מיין, יש מיין, יש מיין. אז מה, גם תחילת ערבית והמילה הבאה בערבית, ברוך אתה, הברוך זה מישהו אחר, ואתה זה מישהו, ובתוך הברוך זה הבית זה מישהו אחר, והרייש זה מישהו אחר, והוו והחף וכו' וכו'. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בורא אותנו בכל רגע יש מאין. אז במה אנחנו צריכים להתבונן? בחיות שמחיה ומהווה אותנו, שאנחנו בטלים לה. אז זה ביטול. מילה דבדיחותה. בגלל זה גבינה צהובה עם חורים מאוד טעימה. כל 0.00000, המספר 1 נמצא במקום 18, מתכווץ העולם ומתרחב בחזרה. עוד פעם? זה לא ננו, זה לא מיקרו, זה משהו ממש קטן. כל 0.00000, במקום ה-18 יש מספר 1, זה אפסי, זה אפסי, זה בלתי ניתן לתפוס בעין. העולם מתכווץ ומתרחב, כמו נושם. וואי, איזה יופי. הרב, אז כאילו כל מה שקורה לך, כל רגע, כל דקה, רגע, רגע, חתך. זה הביטול שלך? צריך להתבונן. להתבונן על זה. מה שאמרת זה בטח נכון, אבל צריך להתבונן בדבר הרבה יותר מזה, לא רק בדברים הטובים שקורה לי, ובדברים העוד יותר טובים שאני חושב שהם רעים. קורים. אלא צריכים להתבונן מזה שעכשיו הקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה אותי, ועכשיו ועכשיו ועכשיו, זאת אומרת שכל רגע הוא מחיה ומהווה אותי. ואני מוסיף לבינוני. נכון הרב? לא שמעתי, דיברתם ביחד. זה הסבר לבינוני. עוד פעם תגידי לי. הסבר לבינוני. כן, בטח. עוד רגעים של בינוני, כי כבר לא היית קודם. נכון. עכשיו, מה שעכשיו זה חשוב. נכון, נכון מאוד. ועכשיו הזה כבר עבר, כי עכשיו זה רגע, מקום ורגע אחר. כן, נכון. אני שמעתי עוד הסבר יפה, בדקדוק בינוני, זמן בינוני זה זמן הווה. נכון. אז בעצם אנחנו,
כל הזמן נמצאים בהווה, כאילו, בממוצע הזה. לא, צריכים להרגיש ככה, כי עבר לא קיים, ועוד לא קיים. נכון. האנשים לצערנו חיים, אני אדבר על עצמי, חיה לפעמים בהווה, בעבר, וחושבת מה יהיה בעתיד, ומפספסת את, את זמן ההווה. זה בדיוק שתי הטעויות שלא צריך להיות. נכון, לא, בוודאי, בוודאי, לא, דיברתי על עצמי, דיברתי על עצמי, כן. ומה זה ביטחון בשם יתברך, שבכלל לא חושבים עליו? שזה עכשיו. אדם חושב, אדם חושב, מה אולי ככה, מה אתה, נכון. אולי ככה, אולי ככה, מה אתה מסתכל במפה של הקדוש ברוך הוא, אתה לא יודע, אתה לא יודע... השבת, אז הרב... ברוריה, סליחה, ברוריה, אני לא הבנתי מה אנחנו, מאיפה אנחנו יודעים. על הכיבוד של העולם, אם זה כתוב בתורה, שהעולם נושם. כתוב בחסידות, שזה יש מאין, יש מאין, יש מאין. זאת כמו פעימה. זה פסוק. שאלתי אם זה פסוק? כן, זה פסוק. המחדש בטובו בכל יום תמיד. כל יום תמיד. מה זה בראשית? אז אנחנו צריכים להתבונן שהקדוש ברוך הוא עכשיו יוצר אותי יש מאין, יש מאין, יש מאין, ואז לאן זה מתחבר לנו? זה מתחבר לנו למודה בבוקר, מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שחזר בי נשמתי בחמלה רבה, אמונתך. במה אמונתך? במה הוא מאמין? בנו. היה אותי כל יום מחדש. אז הוא מאמין בך, הוא מאמין בך. בנו. הוא מאמין בך, הוא מחיה אותך, אם הוא לא היה מאמין בך, הוא לא היה מחיה אותך. שתבח שמו. והוא רוצה שתאמין בו. רבה אמונתך, הוא מאמין בנו, אז צריכים להאמין בו. למה אנחנו אוהבים את הרבה? כי הוא אוהב אותנו. יפה. כי הוא כל כך אוהב אותנו, כמו שאת שמה אור מול האור מול הראי, אז זה שבראי מה עושה? מאיר. כמים הפנים לפנים, כלב האדם. מרוב אהבה של הרבי, הוא נתן לנו כל כך הרבה אור, אז קצת מזה חוזר אליו באהבה שלנו אליו. מה זה? לגבי העבר והעתיד, אז זה קצת מבלבל, כי קודם כל יש לנו עדה מאין באת ולאן אתה הולך. זאת אומרת, צריך לדעת מאין באנו, להסתכל אחורה גם. וגם צריך להסתכל קדימה, לכוון, לתכנן, להציב יעדים. תראי. זה לא רק הווה. לא, בסדר. הנקודה היא כזאת. את יכולה, אנחנו יכולים לשנות את העבר או לא? לא. אומרים שכן. מה, בוא תתבוננו עכשיו, אתם בינה יתרה באישה. מה זה תשובה? שינוי העבר. תשובה מה עושה? שינוי העבר. היא משנה את העבר. תשובה משנה את העבר. נכון. אם מישהו אכל חזיר. נכון. אז שלום. אז נברא מזה מלאך של חזיר, כן? יש מלאך בשמיים, העבירה של חזיר, נכון? עכשיו הוא עשה תשובה כל כך חזקה, תשובה מאהבה, שזדונות נהפכים לו לזכויות. Yeah. אז עכשיו איזה מלאך יש לו בשמיים? מלאך טוב. של, ממה הוא נוצר המלאך הזה? מהתשובה. מהחזיר. רק שהוא... עכשיו הוא נהפך ממלאך רע למלאך טוב. ועל זה כתוב, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. למה? כי אף צדיק לא יכול... אף צדיק לא יכול שיהיה לו מלאך של חזיר. כי אין כזה מלאך. רק לבעל תשובה יכול להיות. וואו. אז מה המלאך של החזיר נהיה? מלאך של מה? מלאך טוב. הוא עובר לצד של הלבנים, מהצד של האחורים. כן, התשובה גורמת...
אז לכן שום צדיק לא יכול להגיע למלאך כזה, כי אין מלאכים כאלה, רק בעל תשובה. עכשיו בשמיים, כשהוא יבוא אחרי ארכות ימים שנים טובות, והוא עכשיו בכוח יאכילו אותו, ייתנו לו טריליון דולר תמורת לאכול סטייק של חזיר, לא סטייק, ביס אחד, ביס אחד, הוא לא יאכל. אז זה תשובה מאהבה? בטח. אז זה תשובה מאהבה. אז זאת אומרת שכשהוא יבוא לשמיים, יראו לו שבתאריך זה וזה אכלת חזיר? לא. לא, אין. אז שינה את העבר או לא שינה את העבר? שינה. וואו, זה יפה. אז זאת אומרת שהעבר הוא משתנה. על ידי תשובה. על ידי תשובה? לימור, הבנת לנושא של העבר? כן. אז העבר, העבר הוא משתנה. העבר הוא לא קבוע. העבר הוא משתנה. אצל מי העבר הוא משתנה? אצל בעלי תשובה. רק אצל בעלי תשובה. רק אצל בעלי תשובה. וגם מי שלא מזכיר את העבר, כי זה יפה. רק אצל בעלי תשובה העבר משתנה. אצל הגויים העבר יכול להשתנות? לא. לא, אין שום תשובה. אין תשובה אצל הגויים. ולגבי כל דבר זה יכול להשתנות? הכל. הרב ירון, הייתי פעם בחול, הייתי פעם, מיליון פעם, אבל פעם אחרי שחזרתי בתשובה, נסעתי לבקר את ביתי בקוסטה ריקה, ואמרו לי שיהודי מנהל את המקום, אז הנחתי שאוכל בסדר, וקיבלתי את האוכל וברחתי על המרק. אחרי שטעמתי רק מהמים של המרק, ומישהי אחרת טעמה משהו אחר שם, כמובן שדחיתי את המרק, ואמרתי, מה עושה הקדוש ברוך הוא עם הברכה שלי עכשיו? המרק לא היה קשר. כמובן שמיד לא אכלתי אותו, אבל צחקתי על התמימות שלי, איך בירחתי על זה בכלל, כאילו. ספר לכם מילתא דבדיחותא, שחלקכם מכירות. אחד היה בצרפת, הוא שואל את המלצר, תגיד לי, יש לך רגליים של צפרדע? הוא אומר לי, כן, הוא אומר לו, כן. אז הוא אומר, טוב, קפוץ תביא לי מרק. זה נכון שהתשובה קדמה לבריאת העולם? כן. גם אני זוכרת שסליחה שאני קוטעת שלמדנו באיזה, אני למדתי באיזה דבר מלכות, לא זוכרת איזה פרשה שחטא העגל קרה אפילו בכוונה בשביל שתהיה אפשרות לעשות תשובה. יש בחינה. כן. יש בחינה כזאת. נורא עלילה על בני אדם. נכון. אז דבר אחד אני שמח שאתם ממשיכים בניקיונות בזמן השיעור שלנו, אבל לא עם השואבי אבק. מי משתמש שואבי אבק? מתי השבוע יש שיעור הלכות על פסח? אנחנו נקבע בלי נדר שיעור, ואנחנו נעשה בלי נדר. בנות, עכשיו אני יודעת על מה בעלי מתלונן. יש לי פה 200 כובעים, 100 לחורף ו100 לקיץ. אם את רוצה, לא מספיק, אם את רוצה להיפטר מחלק, תחליפי, תלבשי את אלה של החורף בקיץ ואלה של הקיץ בחורף. ולא כדאי לספור את התיקים. אוי, אני התפטרתי מדי הרבה דברים כאלה. טוב, תלכי עם פאה, אז יהיה לך רק אחת, לא צריך יותר. לא, אבל כבר נכון, אם נכון. זה כזה יקר, לא, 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 אין סיכוי שלך אחד או מקסימום. לא שומעים, נקטעת, לא שומעים. טוב, אז אנחנו ממשיכים. רגע. זה היה לגבי העבר, מה לגבי העתיד? מה לגבי העתיד? ודאי שיכולים לעשות תוכניות וכו'. אבל אני יכול לספר לכם ממישהו שהיום שלו עמוס לחלוטין, ערב לפני זה אני מתכנן כך וכך וכך וכך, ואחרי זה מה יוצא? הקדוש ברוך קובע מה התוכנית. התוכנית של הקדוש ברוך הוא יוצאת, לא התוכנית שלי.
אז זהו, אני תכננתי ללכת לשבת, בדיוק רציתי לשאול אותך, כי דיברת על ה... שאין, לא צריך להסתכל, והייתי מוזמנת לשבת, וכל כך רציתי לעשות שבת כזאת בקדושה, ו... כי אצלי בבית, אתה יודע, מדליקים אורות, וזה, אני שומר, ולפני ראש חודש סיבה, לקבל את החודש, ולא, והכנתי הכל, וגמרתי לבשל, ובורא עולם זימן לי את זה, ולא הלכתי. אבל למה אני מרגישה שכאילו בורא עולם זימן לי, ואני לא הלכתי? למה אני עדיין עם כל האמונה שלי לא מרגישה שבורא עולם, או שאני צריכה להרגיש ככה, לא יודעת, אני שואלת אותך. אם הבנת. מה שיצא זה הכי טוב. כי זה התוכנית של הקדוש ברוך הוא. התוכנית שלנו זה רק האפשרות. אוקיי. לא בהכרח. אוקיי, נו, לא. צריכה לקחת מהשיעור היום, תודה. בגלל זה אומרים בלי נדר, כי אנחנו לא יודעים מה התוכנית שלו. נכון. אז על העתיד זה ככה. דבר ראשון, כל הדאגות, ככה, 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 כל הדאגות, מה יהיה בעוד שנה, בעוד שנתיים, בעוד... אתם יודעים, היה סקנה יהודיה ברוסיה, היה סקנה יהודיה ברוסיה, שאימא לה את הנכת שלה, ועצרו אותה. עצרו אותה, הייתה בת 80 או זה. אז השופט אמר לה, גברת, את יודעת שאת יכולה לקבל 20 שנה על מה שעשית בבית סוהר? היא אומרת לה, אתה יכול לחתום לי על זה שאני אחיה עוד 20 שנה? אם כבר מדברים מהדוגמה הזאת, אז היה מועל שתפסו אותו ברוסיה, שהוא מעל יהודים, והקטגור אומר, זה פרימיטיבי, איזה ימי הביניים, פוגעים בילדים קטנים, חותכים אותם, מורידים להם דם, ואחרי זה זה יפגע להם ב-IQ שלהם, וזה יפגע להם בהשכלה שלהם, זה יפגע להם בעתיד שלהם. להפך. אז השופטים אומרים, כן, הוא צודק. אז המועל מצביע לשופט הראשון שישב שם ואומר, אותך מלתי לפני כך וכך שנים, אני לא פגע בך. ואז הוא מצביע לשופט השני ואומר לו, אותך מלתי לפני כך וכך שנים, אני לא רואה שזה פעם, והשלישי. גדול. וואו. אז שימו לב, אנחנו סך הכל מדברים פה על מה אנחנו צריכים להתבונן, בארבע מילים סך הכל, צריכים להתבונן ביחודת התאה בביטול היש לעין, אנחנו צריכים להתבונן בביטול היש לעין, מי זה היש? אנחנו. אנחנו. ואם נצמצם את האנחנו, מי זה היש? הקדוש בעולם. רגע, קפצתם לפני זה, מי זה היש? הקדוש בעולם. אני, לא אנחנו, לא זה נכון, אבל אני. אני זה הדבר הכי בעייתי בעולם. למה יש כל המלחמות? בגלל אני. אני, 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 אני. ישות. הישות האגו. אז זה היש, זה היש. הישות הזאת זה היש. הבנו או לא הבנו? הגעתם בול לאיפה שרציתי שנגיע. הישות הזאת זה היש, זה אני. ומה אני צריך להיות? עין. בביטול העין, שזה הקדוש ברוך הוא, שבורא אותי כל רגע יש מעין. אז במה אני צריך להתבונן? בזה שהקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה אותי בכל רגע יש מעין. אז אם בעלך מעצבן אותך, מה את צריכה להתבונן באותו רגע? בורא עולם רוצה להצבן אותי. לא, זה... לא, סתם, הרב, פשוט הוא מעצבן כל רגע. אז במה את צריכה להתבונן באותו רגע? מה את צריכה להתבונן כל רגע? שזה בורי עולם, שזה לא הוא. זה בסדר, זה נכון. אבל עכשיו אנחנו מדברים... להתבונן, איך להסתכל על זה בצורה... עכשיו, בסדר, אתם אומרות הכל 100% נכון. אני רוצה אבל להתבונן במה שמסומן בירוק. מה אנחנו מתבוננים? כשהבעל שלי מעצבן אותי, מה אני מתבונן באותו רגע? רגע, נסתכל על הירוק. הביטול היש לעין. הביטול היש, מי זה היש? אנחנו. עוד פעם אנחנו. אני. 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 נכון. אני. נכון, נכון. אני. והקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה אותי בכל רגע יש מעין. אז אני יש ממה שהבעל שלי מעצבן אותי?
נכון. אם עכשיו אני מתבונן בזה שהקדוש ברוך הוא הרגע מחיה אותי יש מאין, ועוד פעם הרגע מחיה אותי יש מאין, ועוד פעם הרגע מחיה אותי יש מאין, אז אני אתרגש מזה שהבעל שלי מעצבן אותי? זה הפסיכולוגיה, התורה זה הפסיכולוגיה הכי טובה, בורא עולם. אבל מה היצר הרע עושה? אה? לא. מה היצר הרע עושה? הוא אומר לנו לענות לו. מתנפח. אז הוא לא נותן, הוא אומר לנו תישאר ביש. נכון. הוא אומר לנו תישאר בישות שלך. אל תתבונן. בינה יתרה באישה. הוא אומר, לא, לא, אל תהיה בינה יתרה. לא, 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 אל תהיה בינה יתרה. מה היצר הרע אומר לנו? תישארי ביש. תישארי ביש. ואז אנחנו נשארים ביש, ומתנפלים על הבעל שלנו, יש שם שני ישויות, ואז יש שם מלחמת בין כוכבים. וזה בגלל שאנחנו משתמשים ברגש, נכון? בישות. בטח שברגש, אבל בגלל שאנחנו מפעילים את הרגש, נכון? אבל איזה רגש? רגש של מי? רגש של האני, לא? של האני, של הנפש הבהמית. הבהמית, כן, נכון. אז אם אנחנו עכשיו נתבונן בבינה היתרה שיש לנו, בזה שאני עכשיו בטל יש מאין, יש מאין, בעלך ייתן לך איזה ככה משהו, ואת מתבטלת, לא לבעל שלך, את מתבטלת למי? ליצר הרע. לא. לא, לבורא עולם. אז אם את בטלה לבורא עולם, את בכלל תשמעי מה הוא אומר? לא, אני אפילו אציע לו קפה. יש ספר של מרים הדהן, שמצורף לזה כרטיסים, שכשנפגשים במשהו שמצד האנשים הסובבים אותנו, אז אתה כאילו מדבדב בכרטיסים האלה, ואתה מתבונן באיזה פסוק או משהו שעוזר לך להבין מה קורה. כאילו מהתורה. אתם מבינות שלא זזנו מהארבע מילים האלה כבר כמעט שעה? אבל זה שיעור אחר. אם אנחנו יודעים את זה, אז אנחנו, החיים שלנו טובים. זה שיעור אחר. נכון? כן. אצל הרב ירון השיעורים זה התוועדות, התרגלתי. אבל הרב, זה קשה לעשות את זה במעשה. זה כמו שהייתי בשיעור הורות, שהילדים, הילד היה קטן, הילדים היו קטנים, והיה לי ילד שכל פעם, הוא לא הפסיק להפעיל, עד היום, להפעיל אותי, כאילו, אז בסוף אמרו לי, תגידי לו, יש לך את האפשרות הזאת והאפשרות הזאת, אבל תשאירי, זה לא משנה איזה אפשרות הוא יבחר, זה מה שאת רוצה, את מבינה? כאילו זה מה שצריך לקרות. אז ניסיתי לעשות את זה, אבל זה מאוד קשה, כי הרגש כן עולה, והיצר הרע כן אומר לך, וזה קשה, זה קשה מאוד. כי אנחנו יש, אנחנו שק של תאוות, כי אם הבעל... אם הבעל שלי אומר לי כך וכך, אז אני מיד, מה? אם אותו, מה אמרת לי, אבל לא שמעתי. העניין הוא לא לעבוד על הכל בבת אחת, אלא כל פעם משהו. זה הכל. אנחנו צריכים להתבונן, תנסו את זה. שברגע שמשהו קורה לנו, לא משנה אם זה הבעל או משהו קרה, פנצ'ר או זה, להתבונן באותו רגע שהקדוש ברוך הוא הרגע בורא אותי יש מאין, הקדוש ברוך הוא בורא את הבעל שלי יש מאין ברגע זה, הקדוש ברוך הוא בורא את הצעקות של הבעל שלי יש מאין ברגע זה. את תתרשמי מהצעקות אם את תתבונני בזה? לא. תגידי לבעלך, הקדוש ברוך הוא ברא עכשיו את הצעקות שלך יש מאין. אהבתי. אני אמרתי לו, הבוקר, הבורא עולם ברא את העקשנות, לא, את הכוח שלך, את הפאור שלך, מאבא שלך, כאילו, מהגנים. זה מה שאמרתי לו.
נו, אז אחרי זה הוא צעק יותר חזק. לא, דווקא הפעם הוא חייך ונתן נשיקה באוויר. לא, אבל כן, הבנתי. הבנתי, תודה. ממש הבנתי. אנחנו צריכים להבין שכל רגע בורא עולם בורא אותנו יש מאין, יש מאין, יש מאין, יש מאין, יש מאין, יש מאין. והרב, אם הוא מביא עלינו יסורים, הוא רוצה שניקח על עצמנו עוד דברים? זו הסיבה? גם? הוא רוצה שנעשה תשובה. מלאה. אוקיי. אז זאת הנקודה, אז העתיד, יש הרבה מה לדבר על העתיד, אבל אחד הדברים הבסיסיים בנושא של העתיד זה להסיר את הדאגה מבין. אתם יודעים מה כתוב בגמרא? נגיד, בימינו זה קצת בנוי אחרת, אבל רק לתת את הדוגמה של זמנם. בזמנם לא היה פריג'ידר, נכון? נכון. יש פריג'דר, אז את לא תלכי כל יום לסופר, לשוק, זה, אז את קונה פעם אחת ושם הבא הזה, אבל בזמנם זה לא היה ככה, לא היה מקררים, אז אם היו שמים, זה אולי היה להתקלקל, היו חייבים ללכת לקנות או כל יום או כל יומיים, מה שמתקלקל אחרי כמה זמן. אז כתוב בגמרא שמי ששומר אוכל מעכשיו למחר, הוא מקטני המנה. מקטני מה? המנה? קטני המנה, פירוש של זה שאין לו מספיק אמונה. רב ירון, אני בדמעות. בעלי לא מפסיק לבזות אותי, והוא אומר שהוא לא רוצה להיות איתי כי שיניתי את הרהיטים בבית, והוא לא מרוצה מהמיטה כי נשברה, והוא אומר שהוא לא רוצה לחיות איתי, שהוא לא רוצה להיות בעלי. אומייגאד. מה אני אמורה לעשות, רב ירון? להיות בשמחה. דבר ראשון, להיות בשמחה. אני אהיה בשמחה. להיות בשמחה. וחוץ מזה, תגידי לבעל איך להתקשר אליי. איך הרעיתים זה לא העסק שלו, זה העסק שלך. עדן, אני רואה את עושים רעיתים. אני מנסה לעשות הבית יפה, ועכשיו הוא כועס עליי ששיניתי את הבית. עדן, אני אגיד לך. כמו שגרוסתי את המיטה שלו, כי החלפתי מיטה. עדן, אין שום קשר למה שם טריטים ומה לא שם טריטים. יש קשר למה שדיברנו. מעבר לזה אני לא מדבר. מה דיברנו? תזכרי מה דיברנו. אין שום קשר לרעיתים שלך. אפס קשר לרעיתים. אז מה, משהו בצלי לא בסדר? אני תמעק. תזכרי מה דיברנו. אני לא זוכרת, הרב. בסדר, לא עכשיו. אז מה אני מורה לעשות? להיות בשמחה, והכל יסתדר, ולעשות את מה שדיברנו, בעניינים שדיברנו, ואז תראי שהכל מתהפך לטובה. אני עושה כבר יומיים, אני לא בכלום, אני שומרת הכל. אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. הכל יתהפך לטובה. אני אפילו דיברתי עם הרב נחמנסו לגבי משהו שזה הידור, שעשיתי הידור במשהו. אז למה המצב לא משתפר? משתפר. אני עשיתי כל מה שהרב אמר ובהידור. זה ישתפר, אל תדאגי. תהי בשמחה. בעזרת השם, תהי בשמחה. לא לפקוד, תהי בשמחה. הכל יתהפך לטובה. הרב יברך אותך, אל תדאגי. אבל... הכל יתהפך לטובה. אבל עדן, בדיחה, אני הולכת להחליף רעיתים, אם הוא מפתיע, הוא יעזוב את הבית. סתם בדיחה. אז הנקודה, הכל יהיה בסדר, עדן. הכל יהיה בסדר. עדן, סליחה אילנה, עדן, יש גם ארגון של הבת שבע שוחט הרבנית שלנו פה, היא פשוט, זה שידוך שני שלה פה, היא נמצאת פה כי בעלה התאלמנה, יש לה ארגון בארץ
שאת מתקשרת ואת מדברת עם פסיכולוגיות שהן, את יודעת, הן גם דתיות. זה לא יעזור, אני רוצה להרגיע את בלי ואני לא יודעת איך להרגיע אותו. לא, אבל את מדברת איתם. אל תעשי כלום, תהיי בשמחה והוא יירגע. נכון, נכון. לא מתעסקים עם גבר עצבני, נותנים לו להיכנס למערה ולהירגע. אל תעשי כלום והכל יסתדר. כל כך נכון. הנה, אומרים פה שתזכרי שהוא אמר לך שבחיים הוא לא יעזור לך. אמן. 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 תהי בשמחה, עדן, את שומעת? אני שומעת את כל הביזיונות האלה, ואני שומעת שהביזיונות האלה הם ברכה. ואני רוצה לברך את כל מי שבקבוצה הזאת, שיהיה לה שפע כלכלי, שיהיה לה נחת רוח מכל יוצא חלציה, שרב ירון יהפוך לבן אדם כמו שהוא מבקש, ושיהיה לו שפע כלכלי ויצליח בכל מעשי ידיו ויעלה מעלה מעלה בקודש. אמן. כל מי שרוצה שיהיה לה, כל מי שכל אחד מכם שיהיה לכם הצלחה בכל מעשי ידיך. אמן, אמן. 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 ובריאות, ובריאות. על המברכת להתברך. אמן, אמן. עדן, את מעל הטבע. מה שעשית עכשיו, גדולה מהחיים, גדולה מהחיים. אני מורידה את הכובע, איזה יסוד. נכון, נכון. אמא, לא, אני כמעט צריכה לבכות. אני בכיתי. אני בוכה. כן, כן. וואו, ברכי אותנו בבריאות, עדן. אז מה אתם בוכות? תהיו בשמחה, מה אתם בוכות? לא, זה לא, זה משמחה. אני חנוכה, אני חנוכה מדמעות. אבל זה משמחה. לפני יום עדן אמרה שהיחסים מושלמים, אז מה קרה עכשיו? יהיה בסדר, הכל יסתדר. יהיה. הכל יסתדר בעזרת השם יתברך. עליתי בקודש שזה יצרה מנסה להפריע. בדיוק. בדיוק. נכון. הנה, תראי, את רואה שאת יודעת מה. יופי. אנחנו שמחות, שמחים בברכות שלך. תודה לך. בבקשה. עדן, את מדהימה. השורים האלה הם מעל לטבע. השם אומר לכל מי שרוצה לבך לטובה ולברכה. אמן. אמן, אמן. את יכולה ללכת לקחת לעצמך משהו לשתות? כן. לכי, תקחי משהו לשתות, מאמי. ותכריחי את עצמך לחייך, אפילו שלא בא לך, כמו שהרב מויאל אמר, לחייך, לחייך. ירון. הרב ירון אמר לרקוד ולשמוח. בטח, לרקוד, בטח. אנחנו בחודש הגאולה, בטח לשמוח. עדן, את עדיין איתנו? כן, אני הולכה לקחת לשתות כנראה. כן, אני איתכם, שתיתי. אז בואי אני אספר לכם סיפור שחלקכם שמעתם אותו ממני כבר, וכל אחד צריך לאמץ את הסיפור הזה. מי שצריך אימוץ, הנה עכשיו אתם מאמצים סיפור. אתם יודעים שרבי מנחם מנדל פוטרפאסט, הוא היה מגדולי החסידים בדור שלנו, זכיתי להכיר אותו, היה המשפיע בחבד, בפרט בכפר חבד. והרבא מינה אותו למשפיע, הרבא מינה, נפטר המשפיע לפניו, הרבא, שאלו את הרבא מי לקחת, רבי מנחם מנדל פוטרפאסט, הרבא אמר. הוא, כשברחו מרוסיה, אחרי המלחמה, אחרי השואה, אז הרוסים הרגו הרבה פולנים, גויים, גם יהודים, אבל גם גויים. ועכשיו אחרי המלחמה, הממשלה הפולנית ביקשה את האזרחים שלה חזרה, אבל איך יחזירו אותם? הרגו אותם. אז מה יחזירו? אז מה עשו? אמרו מי שפולני שיצא לפולין, אז היהודים, יש להם שכל, כולם נהיו פולנים, גם מי שלא פולני, הם זייפו פספורטים, והיו לוקחים את האיש הזה, את האישה הזאת, שמים להם שבעה ילדים, זה איש ואישה, וכותבים להם בדרכון שכל אלה הילדים שלהם, אין שום קשר ביניהם, לא הכירו בכלל לפני זה, רק בפספורט הם היו כתובים, וככה מילאו רכבות רכבות, והרוסים הימח שמם ידעו מזה, המשטרה החשאית הרוסית ידעה מזה,
אבל העלים העין, כי הם הבינו שאם הם לא יחזירו קצת פולנים, אז יש שערוריה עולמית שהם הרגו אותם. אז... אבירון, אני מברכת שכל הילדים שלך יחזרו בתשובה שלמה. כן, גם אני שחזור בתשובה שלמה. וברכבת האחרונה שיצאה מרוסיה, רבי מנחם מנדל פוטרפך היה מראשי הארגון של הבריחה החבדית מרוסיה, מראשי, והם ידעו את זה הרוסים, הכל הם ידעו, להעלימו עין. עכשיו ברכבת האחרונה שהוא היה, היה צריך להגיע איזה יהודי, והוא היה צריך לעלות בקרון מסוים, כל אחד ככה היה קודים, זה צריך פה, זה צריך פה, ככה היו צריכים לעלות, ורבי מנחם מנדל פוטרפך ראה שהוא לא מגיע, אז... ירד לחפש אותו, תוך כדי זה שהוא יורד, הוא עלה בקרון אחר, כי הרכבת התחילה לזוז כבר, בקרון אחר. ואז הקג"ב שמה את היד על רבי מנחם מנדל פוטרפך, שפטו אותו, הוא היה שנים בסיביר, שנים. וכשהוא היה בסיביר, אז הוא כתב פדיון נפש לרבי במוח. במוח, הוא כתב מכתב במוח לרבי באמריקה, הוא בסיביר. אחרי זה כשהוא שוחרר אחרי הרבה שנים והגיע לאנגליה למשפחה שלו, אז אשתו מראה לו מכתב שהגיע מהרבי שכתוב פה, פדיון הנפש מתאריך זה וזה, מהתאריך שבו הוא חשב בסיביר, אז הרבי ענה בכתב מכתב בפועל ממש. וואו, מדהים. כן, ועכשיו כשהוא יצא מרוסיה, אז הוא חי כמה שנים באנגליה, לימד שם בישיבה, ולא על אף אחד בישראל, הבת שלו נדרסה ומתה. השם ישמור. רגע, מי עשה את הפדיון נפש? סליחה שאני אתקוטר. רבי מנחם מנדל פוטרפך עשה פדיון נפש לעצמו, הוא שלח מכתב... במחשבה לרבי. הוא שלח במחשבה לרבי... מכתב, והרבי ענה בפועל, מתאריך זה וזה, הוא כרגע כתב את התאריך שבו הוא קם. וואו, וואו. אז כשהוא יצא לאנגליה והיה כמה שנים בחופש, לא על אף אחד בישראל, הבת שלו נהרגה בתאונת דרכים. ואז שהוא הגיע לרבי, אז הוא אמר לרבי, רבי, כמה סבלנו ברוסיה. היינו בסיביר על זה שעזרנו ליהודים אחרים להינצל, על זה היינו בסיביר. לא על עצמנו, על לעזור ליהודים אחרים. ועכשיו הבת שלי נדרסה. אתם יודעים מה הרבי ענה לו? מה הרבי ענה לו? הרבי אמר לו, מנדל, מה איתך? צריכים להיות בשמחה. וואו. עדן, עוד? עדן, עדן. איפה היא? שמישהי תעשה לה טקסט. מה, היא לא שומעה את כל הסיפור? היא פה, אני רואה אותה, זאת אומרת, היא באה... הרב, אני נכנסתי לפני כמה דקות ואני במתח, הכל בסדר? כן, כן. כן, ברוך השם. עדן, את שומעת אותנו או לא? עדן. טוב, כל הסיפור שסיפרתי נצטרך לספר אותו עוד פעם. עוד פעם, לא משנה, אבל זה טוב שנשמע את זה. גם העניין של קנאצ'ים שהיו מסמנים, והרבי, אני לא זוכרת איזה רבי היה עונה להם בספר, כאילו סימנים הם היו עושים. כן, הרבי עשה את זה. זהו. אז ככה, אז כל אחת מכם, מקבלת ממני עכשיו שינוי שם. כל אחת מכם עכשיו אני משנה לה את השם. כשקורה חס ושלום משהו שאנחנו לא כל כך אוהבים אותו, אז מה את אומרת לעצמך? מה את אומרת? להיות בשמחה. אבל שיניתי לכם שם, אתם צריכים להגיד לעצמכם, מנדל! צריכים להיות בשמחה. שמחה. שפותות תגן עלינו. אמן. אני רוצה לכתוב את השם שלו, רק רגע, הרב.
שנייה. יש עליו שני ספרים. כן? רגע, סליחה רב, מי זה מנדל? מנחם מנדל פוטר. מנחם מנדל פוטר. משפיע וחבל. לא, לא, סיפרנו ממנו סיפור. מנחם מנדל מה רב? פוטר. פוטר פס. יש שני ספרים עליי, ואפשר לקנות אותם. אפשר גם לראות בבית משיח, באינטרנט, היו בזמנו הרבה התוועדויות איתו. איך אתה כותב פוטר? פוטר. אני אכתוב לך, רגע, אני אכתוב לך. תודה רבה, תודה, תודה, תודה. אז כשחס ושלום קורא למישהו משהו שהוא לא אוהב אותו, מה הוא אומר לעצמו? מנדל. בשמחה מנדל. תהיה בשמחה מנדל. לא תהיה. צריכים להיות בשמחה. להיות בשמחה. כתוב שנולדו לו. לא אמרתם נכון. צריכים עוד מבחן חוזר. מנדל. מנדל, מה איתך? צריכים להיות בשמחה. מנדל, מה איתך? צריכים להיות בשמחה. בשמחה. כן. כתוב שהיו לו 6 ילדים, וחמישה מהם נפטרו בחייו. וואו. שמשמע. אבא שלי קראו לו שמחה. יפה. ולאח שלי קוראים על שמו. אבל מה, לא לתרגל את זה על הבעל. מנדל, מה איתך? צריכים להיות בשמחה. למה לא? למה לא? למה לא? זה טוב. טוב, תתרגלו, תגידו לי מה התוצאה. שיש אף על ניסיון. הרב, בעלי קורא לי מרוקו, אז אני עכשיו אקרא לו מנדל. את יודעת מה זה מנדל ביידיש? מנדל? שקד. שקד? שקד, מנדל. מנדלך, זה מה ששמים במרק. מנדלך, כן. מה ששמים במרק. נכון. שקדי מרק. מנדלך. מנדלך. נו, זה עניין של אשכנזים, אבל הספרדים אוהבים את זה. איפה עדן, הרב? לא יודע. עדן, את דיברה. לא, היא לא. היא דיברה כרגע, לא? לא, לא. רגע, בוא נראה אם איתנו בקבוצה. היא בקבוצה, כן, אני ראיתי שהיא בקבוצה. כן, היא פה. היא פה, כן. מקווה שהיא בסדר. יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. טוב, אז הגיע הזמן לסיים להיום. זה יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו. אמן, אמן, אמן. יגלנו בגאולה שלמה ואמיתית. אמן. יד ממש. אמן. אמן.